חדשות הלילה, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. יום גדוש באירועים, גם פוליטיים, גם משפטיים. אפילו נושאים ביטחוניים היו היום על סדר היום, אבל ראשית, מגפת הקורונה פשוט משתוללת בימים האחרונים. למרות הסגר, כמה הוא אפקטיבי, מיד אנחנו נהיה כאן עם סגן שר הבריאות יואב קיש, אבל קודם לכן, בואו נראה קטע מדבריו של ראש הממשלה. באמצעות משרד הבריאות, שר הבריאות, ובתי החולים וקופות החולים שעושים מבצע ענק, אנחנו מקדימים את העולם. גם בהבאת החיסונים וגם במתן החיסונים, ישראל אלופת העולם בחיסונים. מקום ראשון, אבל בפער. כן, אז הבשורה החיובית כמובן היא מקום ראשון בהתחסנות האוכלוסייה, וכעת אנחנו רוצים להגיד שלום ולילה טוב לסגן שר הבריאות יואב קיש. לא שומע אותו. שומע אותי, סגן השר? עכשיו שומעים, כן, שלום. מעולה. לא שמעתי את השאלה. לילה טוב, סגן השר. קודם כל, איחלנו לך לילה טוב ושלום. לילה טוב לכולם. אז כן, באמת לצד הישג מרשים בהתחסנות האוכלוסייה, מקום ראשון בעולם, כחצי מיליון מתחסנים, יש תחושה שמדינת ישראל לא באמת נמצאת בסגר. כן, זה נכון. הסגר שנמצא, שקורה עכשיו בתוקף, אנחנו לא קוראים לו ממש סגר. זה לא מה שמשרד הבריאות כיוון אליו וביקש. אני חושב שאפשר להסתכל על זה יותר כמגבלות במספר תחומים, והשאלה הגדולה האם זה יהיה אפקטיבי. לתת תשובה אמיתית היום זה מוקדם מדי, אנחנו עוד לא יודעים, אנחנו כן רואים ירידה מסוימת בפעילות, האם היא תהיה מספיק אפקטיבית, מספיק משמעותית כדי להוריד את התחלואה, אנחנו מקווים, קשה לדעת. אנחנו נהיה מחויבים או להחריף וללכת למגבלות נוספות, לדעתי ייתכן ולא יהיה ברירה לכך. אנחנו נקבל את ההחלטה בימים הקרובים. כן, סגן השר, בסופו של דבר כרגע אנחנו נכנסים לתקופת בחירות. אתם בהמלצת כמובן גורמי המקצוע החלטתם לסגור את בתי הספר בכיתות ד' עד י', והנה ועדת החינוך בהמלצת חבר מפלגתך, השר יואב גלנט, החליטה שלא לעשות כך. מיטב המומחים אומרים טעות קשה שרק תייצר יותר תחלואה. המשמעות היא פשוטה, שהסגר יהיה יותר ארוך. אנחנו נקבל יותר תחלואה לצערי, ואנחנו נמצא את עצמנו באירוע מתגלגל. יושב בראש הוועדה חבר כנסת שכנראה לא יראה את הכנסת בשום קונסטלציה כלשהי. יש לו אפס אחריות, אבל כל הסמכות בידיים שלו. רם שפע מכחול לבן, שראינו איך היא מתפרקת והופכת להיות לא רלוונטית. מה אבל בנוגע לשר החינוך שמתקוטט עם בכירים במשרד הבריאות, אותו משרד שאתה ויולי אדלשטיין מנהלים יחסית בצורה טובה, מה לגביו? שר הבריאות בתפיסות שונות, הדעות שלו מגיעות לקבינט הקורונה, הוא מתבטא שם, בסוף נלקחת החלטה, והוא מחויב להחלטה בדיוק כמו כל השרים האחרים. גם כשאנחנו מביאים משהו ולא מקבלים את מה שאנחנו רוצים, אנחנו מקבלים את הכרעת קבינט הקורונה ממגוון השיקולים. אני חושב שכך גם נהג השר גלנט. בסוף בוועדת החינוך פעלו בניגוד להחלטת הממשלה והתנהלו שם בעיניי בחוסר אחריות, אבל אתה יודע, אני רואה את כחול לבן מתפרקת היום לחלקים, אתה יודע, במידה מסוימת, א', יש פגיעה בדמוקרטיה הישראלית, כי חלקם עוד בתפקידים מאוד משמעותיים, גם בכנסת וגם בממשלה, והדבר השני, אני אומר לך, זה קצת עצוב, אני יודע, אם הייתי במקום גנץ, מפטר את ניסנקורן שבועיים קודם, יכול להיות שלא היינו מגיעים לבחירות. כן, סגן השר, באמת אני מאוד אשמח שתתייחס לדברים הללו, אבל רק באמת ככה, מבחינת סגירת נושא הקורונה, מה באמת צפוי כעת לאזרחי ישראל בשבועות הקרובים? אנחנו בשבוע הקרוב, עד שבוע הבא כנראה לא נראה שום שינוי במגבלות. אנחנו נתחיל לראות האם יש ירידה בתחלואה, אנחנו במקביל גם מחסנים בקצב באמת של שיא עולמי, ואם נצליח עם המגבלות האלה והחיסונים לעצור את התפשטות המגפה, אני חושב שזה יהיה הישג גדול. אם לא, ואנחנו נראה שהתחלואה עולה, צריך להבין ש2% מכל הנדבקים הופכים להיות חולים קשים, ו-0.7% לצערי גם נפטרים. אז יש משמעות לכך, אם אתה עומד על 5,000 נדבקים ביום או 1,000, זה ברור לכולם. אנחנו חייבים להוריד את המספרים האלה, וכדי שנעשה את זה, אנחנו נצטרך לבחון היטב את האפקטיביות של המגבלות. כן, אז אני רוצה לצרף לשיחה את אביב איתך. אביב, יש לך שאלה לסגן השר, בבקשה. ערב טוב, יואב, מה שלומך? ערב טוב, אביב.
הבחירות הקרובות אתה מגיע כבר כבכיר, בכיר בליכוד, סגן שר הבריאות, להבדיל במערכות בחירות קודמות שרק החלטת בכנסת. איך אתה רואה את הליכוד לקראת הבחירות הקרובות? וברביעי האחרון גם, אתה יודע, שהיה את הרחש בחש עם השמועות, היו כמה בליכוד שחשבו שאתה זה שעוזב את מפלגת הליכוד. איך הרגשת אם זה נפגעת? אז בואו נתחיל דווקא מזה. אני בליכוד, אני חושב כבר מעל 20 שנה, זה הבית שלי, זו המפלגה, אולי היום היחידה כמעט שבה החברים, המתפקדים, חברי המרכז, הם השחקנים החשובים, להם אנחנו חייבים דין וחשבון, ולא כמו כל המפלגות העונתיות האלה, כחלון, ליברמן, כל אחד עם הרשימה שלו. אני לעולם לא יהיה שם, אני אשאר בבית בליכוד, ואני חושב ש... זה היה לי ברור, ובכלל בלי סימן שאלה בעניין הזה, והאמת שגם גדעון סער, שאני מאוד מכבד אותו, אפילו לא פנה אליי בבקשה לפני, וכל המהלך לא הייתי מודע אליו, כנראה הוא ידע היטב שאני מחויב לדרכי בליכוד. אז זה, אני אומר, זה מאוד פשוט. לגבי, אתה יודע, שאלה נוספת שעולה עכשיו זה לגבי הפריימריז, אני יכול לומר לך שברמה האישית, אני מאוד מאוד הייתי רוצה פריימריז, אני חושב שאני גם יכול להתקדם, אני חושב שזה חשוב גם לתנועה, ואז אני בא ומסתכל רגע אחד על הנושא הכללי, ואני אומר לך דבר אחד מאוד ברור. לאור הסגר ולאור מצב התחלואה, וגם כתפקידי כסגן שר בריאות, אני לא רואה איך פרקטית אפשר יהיה לקיים בלוחות הזמנים האלה פריימריז, ואני חושב שהתנועה תצטרך להתכנס ולהחליט, אני יודע שוועדת חוקה מתכנסת מחר, ולהחליט האם בכלל ניתן. אז ברמה אישית אני אומר לך, אני בעד, אבל ברמה הפרקטית ולאור הקורונה, נראה לי שקשה מאוד יהיה לקיים פריימריז בליכוד. כן. לגבי הבחירות, אנחנו באים עם שתי הצלחות מדהימות של אחד זה החיסונים, דיברתם על זה, שמענו את ראש הממשלה, הוביל להישג עצום למדינת ישראל, והדבר השני, שינוי המפה של המזרח התיכון, שלום עם מדינות ערב, הפלסטינאים לא רלוונטיים, אני חושב שעם שני ההישגים האלה, מול הגמדים שבמפלגות האחרות, אנחנו ננצח את הבחירות. סגן השר, במידה ולא יהיו פריימריז, האם אתה בעד לתת לראש הממשלה מספר שריונים, חלקם בעשירייה הראשונה? שריונים הם נושא מאוד בעייתי, במיוחד במפלגה שלנו. אני חושב ששריון אחד, שיהיה לאדם מאוד משמעותי, שכנראה אפשר יהיה להביא, אני חושב שזה נכון יהיה לעשות. מעבר לזה, אני חושב שלא, וזה צריך שיבוא ב... מספרים יותר רחוקים ברשימה, אבל אני חושב שאי אפשר לקחת את רשימת הליכוד ולהזיז אותה בצורה דרמטית לכאן או לכאן. זה נכון שירדו מספר מועמדים, ולכן אפשר לצרף שריונים לאורך הרשימה, אבל בהחלט לא לשנות את אופי הרשימה. יש לך דוגמה לאדם כזה שהיית רוצה לראות אותו במקום בכיר בליכוד, שכרגע לא נמצא במפלגה? ספקולציות מפה להודעה חדשה, ברמה הבריאותית אני יכול להגיד לך שאת גבי ברבה שאני מאוד מעריך, אבל אני אפילו לא יודע אם דיברו איתו או לא דיברו, אני לא דיברתי. היית שמח אם הוא יהיה חבר במפלגת הליכוד? אני מאוד מעריך אותו, אני חושב שהדעות שלו הן גם דעות של ימין, קרובות לליכוד, אני חושב שהוא בקשר מצוין עם ראש הממשלה, עם שר הבריאות, איתי, אני חושב שהוא איש ראוי, שאלת על דוגמה. אני אומר עוד פעם, לא דיברתי איתו, שלא יצא שכבר האירוע קורה. כן. ברמה אישית אני מאוד מעריך אותו. לסיום, מסר חיובי אולי שלך לאזרחי ישראל, כל מה שנוגע לבותם? אני חושב שכל אדם מאותם אלה שהתחסנו ואלה שיגיעו להתחסן, ברגע שהוא יושב ומקבל את הזריקה, מרגיש שהמדינה, מערכת הבריאות, שר הבריאות, ראש הממשלה, דואגים לו, הביאו הישג מדהים, ויש על מי לסמוך במדינה, וזה על הליכוד ועל נתניהו. סגן השר יואב קיש, תודה רבה ולילה טוב. לילה טוב, תודה רבה. וכעת אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא, פרסום ראשון שאתה מביא, כתבנו מוטי קסטל. נכון, עלל, ערב טוב. אנחנו מדברים על המעלים הבלתי חוקיים בבלפור. תושבי בלפור, השכנים של ראש הממשלה, סובלים כבר תקופה ארוכה מהאוהל הבלתי חוקי שהקימו שם אמיר אסכל וחבריו. אני לא מדבר איתך עכשיו על ההפגנות, מדבר על האוהל הזה. הם הגישו עתירה לבית המשפט בבקשה לפנות משם את האוהל הזה. בית המשפט דחה את הבקשה שלהם ואמר, צריך לדון בעתירה עצמה, אי אפשר לתת צו ביניים. והדיון הזה נדחה ונדחה. הבוקר היה אמור להתקיים הדיון, והנה לפתע, היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, מודיע לבית המשפט כי הוא רוצה להצטרף להליך. ובבקשתו, הוא מבקש ארכה נוספת
כדי להציג, היות ויש פה דיון חשוב ומהותי לעניינים של עם ישראל וכדומה, משהו כזה, חייב לציין, הוא כבר צד להליך, כי אמיר השכל וחבריו צרפו אותו בבקשה שלהם הנגדית, למנוע את הסילוק, והדבר הזה נדחה ונדחה, אבל ההצטרפות שלו היום זה משהו נדיר מאוד. אגב, הוא חותם על המכתב הזה בעצמו, גם דבר שלא כל כך מקובל, בדרך כלל זה הבאי כוחו וכדומה. בית המשפט לא נותן לו את 45 הימים שהוא מבקש, אבל נותנים לו ארכה של חודש. בקיצור, הדבר הזה נדחה ונדחה, ואיתנו נמצא גם עורך הדין אוריאל כן. חורניזרי, שמייצג את התושבים בעניין כן. הזה. כן, אז עורך הדין ניזרי, באמת אני שומע פה את הדברים. תשמע מקומם, מה התחושות התושבים הערב? קודם כל, ערב טוב. המצב הוא קטסטרופה. למעשה אנחנו רואים כאן גרירת רגליים, משהו שהוא אין לו אך ורע בשום מערכת משפט בעולם, שאנחנו רואים שיש צד שפועל בניגוד לחוק, ומערכות אכיפת החוק, במקום לאכוף את החוק ולסייע לצורך אכיפת החוק, לאותם דיירים שהם הקורבנות למעשה של אותה התנהגות פורת חוק, פעם אחר פעם נותן יד לאותן פעולות של פורעי החוק. כן. זה בא לידי ביטוי בצד אחד בכך שהעתירה הקודמת לא פונו מיד התושבים, עכשיו, אותם מפגינים. לאחר מכן, במקום לבצע פינוי מאוחר יותר, הם מקבלים צו מבית משפט שאומר, אין לנו עדיין אפשרות לקבוע שאתם חוקיים, יש לנו החלטת עירייה שאומרת שאתם לא חוקיים, אבל מה, אנחנו נשאיר אתכם בכל אני זאת? אני מבין שיש גם סוג של גרירת רגליים בכל מה שקשור להליך המשפטי. היה שם בסיפור גם את אמיר השכל, בידוד, דחיית דיונים. כל פעם שמגיע מועד דיון, אנחנו מגלים הפתעה חדשה. פעם אחת זה בידוד, פעם אחת זה היועץ המשפטי לממשלה שמודיע באופן חריג שלא קיים, זאת אומרת, זה לא משהו שאנחנו רואים אותו מתרחש. כשהוא צד להליך, מבקש, תנו לי 45 יום, חודש וחצי, כשאנחנו סמוכים למועד הבחירות, ואי אפשר להתעלם מהעובדה שמועד הבחירות בפתח, ומודיע, אני, על אף העובדה שאני צד להליך, אני עצמי, אביחי מנדלבליט, פרקליט המדינה, שם הכל בצד, ומתעסק עכשיו בסוגיה אחת. האם אנחנו צריכים שיהיו 2.5 יוטות באזור בית ראש הממשלה, או לא יהיו, המעלים הבלתי חוקיים חוסמים מדרכות, משמשים כמפגע סביבתי עצום לתושבים, אבל עדיין, בתוך כל הסיפור הזה, האם אנחנו נמצאים בשלב שבו היועץ המשפטי לממשלה, בכבודו ובעצמו, צריך להתערב בהליכים? אני בספק אם הוא יתייצב, ואני גם יותר חושש שמדובר בתרגיל שלו כדי למשוך זמן כן. ולגרור רגליים עוד פעם. מה באמת הצעדים הבאים שאתם מתכננים לעשות? אנחנו כמובן קודם כל נגיב לעתירה עצמה בבית המשפט במהלך הדיון, מעבר להצטרפותנו לעמדת העירייה שיש לפנות אותם באופן מיידי, אבל הסיפור הוא בסוף לא התושבים. אנחנו צריכים להבין שמדינת ישראל החליטה שהחוק הוא המלצה בכל מה שקשור להפרעות בבלפור. אין לנו הגדרה אחרת, אין לזה אפשרות או התכנות אחרת להמשיך ולנהל את הדבר הזה, כשבעצם מערכות אכיפת החוק אומרות, אתם פועלים בניגוד לחוק, אבל אנחנו לא נעשה דבר. זה משהו שאין לו אחריות. חייבים להדגיש את זה גם. גם המשטרה, גם העירייה, מודים, כולם אומרים, אין חולק על העניין, המעלים האלה הם בלתי חוקיים. אגב, השופט עודד שחם, שהוא אותו שופט שדן בתיק הזה, והוא גם השופט במשפטו של ראש הממשלה, זה גם נתון מעניין שצריך להזכיר. מסביר בפעם הקודמת בעריכות למה המעל הזה צריך לעוף משם, כי הוא בלתי חוקי, ובסוף בוחר להשאיר אותו. כן. זה גם נתון מדהים שצריך להגיד. אני רוצה גם להגיד איזה משפט אחד בקצרה על התושבים. יצא לי לשוחח עם כמה תושבים. אני מדבר אפילו על תושבים שהם גם שותפים להפגנות ומתנגדים לנתניהו. הם היום כבר אומרים, תשמע, זה כבר לא, אי אפשר לחיות ככה. זאת אומרת, מאז אוגוסט, שבועיים, חודש, חודשיים. אין לזה סוף. החיים שלנו כבר לא כמו שהיו לפני. ללא ספק. אתה כמובן, מוטי, תמשיך ללוות את הסיפור ותעדכן אותנו. עורך הדין אוריאל חורניזרי, תודה רבה לך, מוטי. תודה רבה גם לך. תודה. אנחנו יוצאים כעת להפסקת פרסומות קצרה. אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם. אנחנו כבר ממשיכים לנושא הבא. היום מספר הצהרות בפוליטיקה בצידה השמאלי של המפה. גם בני גנץ בהצהרה משלו, גם רון חולדאי מפלגה חדשה, וגם ניסן קורן שעובר מהמפלגה של גנץ, כמובן למפלגה החדשה של רון חולדאי, הישראלים.
בואו באמת נראה ככה קטעים קצרים מתוך אותן הצהרות. כראש העיר של תל אביב יפו, עיר שלא תמיד הייתה מה שהיא היום, הפכתי עיר מוזנחת שתושביה נוטשים אותה לעיר פורחת, עיר שמדורגת כאחת הערים הטובות והאיכותיות בעולם. עיר שבה כולם חיים ביחד, יהודים וערבים, חילונים, דתיים וחרדים, אשכנזים ומזרחיים, סטרייטים ולהט"ב, כולם חיים ביחד ושותפים בקואליציה פוליטית רחבה ומתפקדת. אני כאן הערב כדי לבשר לכם שיש אלטרנטיבה אמיתית. יש לכם בית, יש לכם מפלגה. מפלגת הישראלים. אז לכל הבכיינים והפחדנים הגיע העת להתעמת עם העובדות. בזמן שישבתם והקלדתם, אני מנעתי את סגירת בתי המשפט. בזמן שצייצתם, אני דאגתי שתוכלו להפגין גם נגדי. בזמן שישנתם, אני שמרתי על העליונות הביטחונית של מדינת ישראל. בזמן שנתתם טיפים מהיציע, הכנסתי את מערכת הביטחון לטפל בקורונה, הכפלתי פי 10 את מספר הבדיקות, דאגתי להקמת מערך חקירות ושבכל עיר ויישוב יהיו חיילי וקציני צה"ל שיעבדו עם רשויות. כן, אביב, אז לפני שבאמת נשמע את הפרשנות שלך, אני רוצה באמת להתחיל עם מספר דברים שאני ככה הבעתי אותם הערב. אני באמת היום, כשידעתי שעתידות להיות לפחות שלוש הצהרות של מנהיגים מהשמאל הישראלי, באמת קיוויתי שאחרי תקופה ארוכה באמת תגיע איזושהי בשורה אידיאולוגית, בשורה ערכית, איזושהי אג'נדה חדשה, איזושהי בשורה באמת להרבה מאוד ישראלים טובים, אזרחים במדינת ישראל שהם מצביעי שמאל. ולא ככה דבר, למעשה שלושת המצהירים, שלושת האנשים שנשאו נאומים, אם אני לא טועה בערך 80-90% עסק ב... רק לא נתניהו, שוב פעם. ואני. רק לא נתניהו. תראה, מה שקרה היום בעצם, אנחנו רואים שיש אינפלציה של מפלגות, המרכז שמאל ככה מרים את ראשו, אנחנו רואים את שלח ויש גם את יש עתיד, ואת גנץ ואת חולדאי וניסן חקורן שחבר אליו. צפיתי הערב בשני הנאומים, יותר נכון, שלושה נאומים, וראיתי את גנץ, קודם כל, נרגז, עצבני, מאשים את כל העולם. הייתה חסרה לי איזה מילה אחת אצלו. הקשבתי עד הסוף וחיכיתי גם לומר, חיכיתי גם ממנו לשמוע, בשביל המצביעים שלו, להגיד אולי גם אני טעיתי. אולי יש לי גם אחריות שאני הייתי צריך לקחת, אני אתקן את זה. שום דבר, רק להאשים את כולם. לגבי חולדאי, חולדאי הערב נשא נאום עם אש בעיניים, כמו של צעיר בתחילת הדרך הפוליטית, נאום נוקב. האדם בן 76, חשוב לציין. אדם בן 76, נאום נוקב, נאום שבעצם אמור להראות את התקווה, שאפשר להראות אחרת ולהראות אלטרנטיבה. בכלל, כל הנושא הזה בכלל גם של חולדאי וגנץ וגם ניסנקורן, שבעצם חבר עכשיו לחולדאי, יש פה סיפור מאוד מעניין ואפילו טרגי מאחורי זה. הרי גנץ בעצם, בגלל כל הסיפור עם ניסנקורן, לא המשיך את השותפות עם נתניהו וממשלת האחדות. אוקיי, וניסנקורן שבא, ויום אחרי שהוביל את גנץ בעצם למערכת בחירות הזו, בעצם גם נוטש אותו וחובר לחולדאי. זה טרגי פעמיים לגנץ, שעכשיו מכל האוויר פסגות של 35 מנדטים, יצטרך עכשיו להילחם על החיים שלו ועל החיים הפוליטיים באמת... שלו, קרוב מאוד מאוד לאחוז החסימה. כן, אני חושב שבאמת הסקרים של סוף השבוע הקרוב, באמת יהיו מאוד מאוד מרתקים וכנראה גורליים למתרחש בשבוע הבא, כי בסופו של דבר הכניסה של חולדאי כרגע עם ניסנקורן ועם מספר חברי כנסת מכחול לבן, שככה אנחנו מבינים, כנראה יקרבו אותו להערכתי לפחות לאזור ה-8-9 מנדטים, וככל הנראה להערכתי יורידו או את כחול לבן או את מרץ מאחוז החסימה, ולמעשה יכריחו ליצור שם איזשהם חיבורים, איזה שהם שיתופי פעולה חדשים. יש לך הערכות, פחות או יותר, איפה אנחנו נראה את השמאל הישראלי בבחירות הקרובות? תראה, קודם כל, ברור לכולם גם שם, גם לאופר שלח שעושה את המסיבה עיתונאים, ברור לכולם שבסוף הם צריכים ללכת כאן לחיבורים כדי באמת להציב גוש גדול ואלטרנטיבה לנתניהו. אבל אני רוצה לגעת בעוד נקודה אחת בהמשך לנאום של חולדאי, שחולדאי אמר, אתם יודעים, אצלי זה אין ליד, אין בערך, אני לא מתחפש, אצלי אתם יודעים מה אתם מקבלים, או אצלי זו אמת. וזה בעצם מה שהדליק לי גם נורה אדומה לגבי חולדאי.
נוצר מצב, אתה יודע, לפעמים נוח לדבר ולומר שיש איזו זילות בכנסת בשנים האחרונות, אבל אנחנו רואים את חולדאי, ראש עיריית תל אביב, ועוד ראש עיר נוסף, נניח מאלת, שהם באים עכשיו ומצהירים, אנחנו מצטרפים עכשיו למפלגה חדשה, כן. הם לא מתפטרים מראשות העיר, לוקחים את התושבים, אולי הם ראשי ערים אהודים, את התושבים לוקחים שבי איתם, באים ומצהירים, אנחנו נכנסים לפוליטיקה, נכנסים למפלגה חדשה, אומרים, אני אקבל שר, נעשה שינוי, נשאר, נתפטר, לא יהיה שר, אני חוזר לעירייה, ובעצם התושבים ואזרחים, שכל מי שהולך להצביע לחולדאי, בעצם מבין שאם זה לא יצלח השינוי הזה, הם הולכים לקבל את ניסנקורן, הם מצביעים לחולדאי, שגם עכשיו שלושה חודשים יצטרך לנהל את העיר הזו בשלט רחוק, ובסוף הם יקבלו את ניסנקורן, כי זה מה שניסנקורן אגב, לסיכום, בונה. הוא בנה על זה שהוא עושה חיבור עם חולדאי, חולדאי יחזור את תל אביב, בסביבת ניסנקורן תמיד אמרו, הוא רוצה להוביל מפלגה. וזה בעצם מה שהולך להיות. בהמשך אנחנו כמובן גם ננתח את הצד הימני של המפה הפוליטית, מסקרן שם לא פחות. וכעת אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא. ערב שישי האחרון, שוב, ירי רקטות לעבר אזרחי ישראל. היום תרגיל צבאי של ארגון הטרור הרצחני חמאס. ואיתנו כעת נמצא תת-אלוף במילואים, צביקה פוגל. צביקה, לילה טוב. לילה טוב, הלל. אז אני באמת רוצה להתחיל איתך עם השאלה שאותי כאזרח לפני שאני עיתונאי מאוד מטרידה. צהל הפעם לא הגיב לירי הרקטה שקרתה ממש לפני 24 שעות לעבר כרם שלום. הלל, לאורך כל ה-30 שנה האחרונות בערך, למדינת ישראל יש אסטרטגיה של שתי מערכות. מערכה אחת כנגד האיום הקיומי באיראן, ששם דרך אגב ההצלחה הגדולה ביותר היא דווקא הסכמי השלום שעשינו, שיצרה חזית של הרבה מאוד כוחות נגד איראן. והמערכה השנייה היא נגד מדינות שמתאבות לצד מדינת ישראל, הם היו בעבר מדינות או ארגוני טרור והופכים להיות מדינות. אל מול שתי המדינות האלה, גם חיזבאללה בצפון וגם חמאס בדרום, מדינת ישראל לא מתנהגת באותה יוזמה ובאותה נחישות כמו נגד האיום הקיומי באיראן, או כי מדינת ישראל לא רואה בזה איום קיומי, בשיבוש חיי השגרה שקורא לנו חדשות לבקרים, או מפני שמדינת ישראל קיבלה החלטה אסטרטגית שהיא לא מספרת לנו שאפשר בכל שנה לספוג 10-15 הרוגים כתוצאה מהפעילות של הארגוני טרור שהפכו להיות מדינות, ובזה נמשיך. אני מזכיר לך, זה היה בעבר. תמיד יצאנו רק למבצעים, אף פעם לא באמת יצאנו לא להכריע את החיזבאללה ולא להכריע את החמאס. ועד הרגע שלא נקבל החלטה כזאת, נמשיך לשוחח כנראה באמצע הלילה על אותם רקטות שאף אחד לא עושה עליהם כלום. יכול להיות שבאמת מדובר באיזושהי מדיניות ממשלתית של איזושהי הכלה שרקטות לעוטף עזה, אנחנו ככה גם נשתף אותך, משוחחים עם גורמים במערכת הביטחון שאומרים, ממתי אנחנו מגיבים לרקטות שלא חוצות גדר? אז מה אם ניסו לרצוח ילדים בשנתם? סליחה שאני ככה קצת שם את הממלכתיות בצד. ממתי אנחנו מגיבים לרקטות שרק ניסו לרצוח ילדים ולא חצו את הגדר? ממתי אנחנו מגיבים לפיגועי תבערה ואבנים? יכול להיות שאיפשהו על המשקל של מקבלי ההחלטות במערכת הביטחונית אומרים, טוב, ניסיון רצח יהודים כזה, אנחנו נגיב, גם סוג התגובה שנויה במחלוקת, הניסיונות כאלה פשוט נתעלם? התשובה באופן כללי היא כן, כי אתה רואה גם את התוצאות, זאת אומרת, אין פה משהו חדש. אתה רואה שבסופו של דבר אנחנו מגיבים אחרי אירוע כמו מלון פארק בליל הסדר לפני כמה שנים בנתניה, או באירועים מאוד חריגים של ירי רקטות מרצועת עזה. אבל זה תמיד נגמר במבצע. אין לנו באמת את העומק האסטרטגי בתהליך קבלת ההחלטות לממש את ריבונותנו. אתה יודע, כל אחד חושב שלממש ריבונות זה רק ביהודה ושומרון. לא. לממש ריבונות זה לדאוג לכל אזרחי מדינת ישראל לזכות לביטחון ולחיי שגרה נורמלית. את זה לא קורה. אבל מה אתה מתפלא הלל? כששר הביטחון שלך מוכר את מדינת ישראל על דפי עיתון סעודי, מוותר על ירושלים, לא רוצה להכיל ריבונות, רוצה לחזור לגבולות 67, אז אתה מתפלא שככה זה קורה. זאת האווירה, וכשהאווירה היא לא אווירה של הכרעה וניצחון, אז חיילים בורחים ולא מגיבים נכון, ולא יורים על מי שצריך, וככה אנחנו נראים.
חסרי הרתעה לחלוטין. תת-אלוף צביקה פוגל, אני קצת חסר מילים, אביב איתך, שאלה, כן. צביקה, ערב טוב. רציתי לשאול אותך, תגיד, אתה כבכיר לשעבר בצהל, בטח יודע שהחמאס, שהתחיל כארגון שזורק אבנים ובקבוקי תבערה, פתאום אנחנו רואים שהוא עובד על פעולות מתקדמות, שהוא רוצה להתקדם. זה לא מקומם אותך? ואיפה הבלנס לדעתך שבין יכולת ההכלה לבין ההרתעה ולעצור את זה מוקדם ככל האפשר? אביב, לשאלות מיליון הדולר. והתשובה היא מאוד פשוטה. הם מעולם לא היו ארגון קיקיוני. כשהם נוסדו, הם רשמו לעצמם אמנה פלסטינית, שלא דרך אגב שינו אותה עד היום. והחזון שלהם הוא אחד, הקמת מדינה אסלאמית על חורבותיה של מדינת ישראל. אצלנו מסרבים להפנים את זה. דרך אגב, זה אותו חזון שיש גם עד הרגע שלא נקום ונבין, שאנחנו צריכים להכריע את האידיאולוגיה הזאת, ולשלם את מחיר הניצחון, אנחנו כל הזמן נמשיך לשלם מחירים קטנים, ונצא לעוד מבצע כזה ולעוד מבצע אחר, ונרגיע אולי קצת את העצבים הרוטטים שלנו, אבל לא באמת נקנה עתיד למדינת ישראל ולתושביה, ווואלה, מגיע לנו. יש לנו ילדים, יש לנו נכדים, מגיע להם לחיות בשגרת חיים נורמלית. ללא ספק, תת אלוף במיל צביקה פוגל, אני רוצה לסיום, בסופו דבר, בואו ננסה גם לעסוק בפתרונות, לפחות להציע אותם. אם כרגע זה היה תלוי בך, איפה התפיסה הביטחונית כרגע, לפחות של ממשלת ישראל, כי אני רוצה לקוות ולהאמין שכל מה שקשור במערכת הביטחון מתבצע על הצד הטובה ביותר. מה אתה כרגע יכול להמליץ ממש לקבינט המדיני-ביטחוני, דווקא בתקופה שלכאורה היא רגועה, איזה פעולות יש לנקוט ממש עכשיו? אנחנו חייבים לעשות לעצמנו הפרדה בין הנגיף עם כל הבעיות הכלכליות והבריאותיות והחברתיות, לבין האיום שעשוי להיות יום אחד איום קיומי של מדינות הטרור שנוסדות מולנו. לא צריך לכבוש את רצועת עזה ולהפחיד את עצמנו, ולא צריך לכבוש את דרום לבנון. אבל אילו אני הייתי מקבל ההחלטות מחר בבוקר, מאותו רגע, מחר בבוקר, ועד הרגע שהם יניפו דגל לבן ויבינו שהדרך היחידה לקבל מאיתנו משהו היא אם הם יזנחו את דרך הטרור והגרילה, סיכולים ממוקדים ממחר בבוקר ברצף. כן. כל יום 50-100 בכירים של החמאס והחיזבאללה מחזירים את נשמתם לבורא. כן. 180 אלף רקטות על אל ואביב לא יחלידו, למדנו את זה. ואם רק אחוז אחד מה-180 אלף האלה יפגע בתוך שטח מדינת ישראל, אנחנו נהיה במקום אחר. תת-אלוף במילואים. תת-אלוף במילואים צביקה פוגל, לא נותר לי אלא להצטער שאתה לא עומד כרגע בראש מערכת הביטחון של מדינת ישראל. מילים כדורבנות, אם יורשה לי. תודה רבה ששוחחת איתנו ולילה טוב. רק בשורות טובות. אמן ואמן. תודה רבה לכם. אנחנו כעת יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה, אנחנו כאן. אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, לילה טוב. תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו עדיין כאן. אביב, אני רוצה כעת לפנות אליך. קודם לכן, ככה עשינו סקירה פוליטית על מצב השמאל הישראלי. רצית להוסיף משהו לפני שאנחנו עוברים לצד הימני של המפה? עוד משהו קטן, לגבי מרץ. בעוד שבועיים ושלוש בהתאמה, יערכו במרץ פריימריז גם לראשות התנועה וגם לרשימה עצמה. גם מרץ, מפלגת הבוטיק, שלפני כמה שנים הבינה שרק באמצעות פריימריז ודמוקרטיה היא תוכל להשאיר את ראשה מעל המים, הבינו שצריך לעשות פריימריז. הפעם למרץ תהיה את הפריבילגיה ואת הלגיטימציה לומר לבוחרים שלה, זה בהתאם ללחצים לחיבורים. היא תוכל לומר, אנחנו, אוקיי, יש לנו אידיאולוגיה, אנחנו מופיעה מסודרת, אנחנו לא מוכנים עוד פעם לגרום למצביעים שלנו להצביע לחיבורים, ואז לקבל את פרץ ללא שפם, את אמיר פרץ ללא שפם בממשלה עם שמולי, או את אורלי לוי, כנראה שאולי גם בליכוד. במרץ לא רוצים חיבורים, יהיה מאוד מעניין לראות איך... כן, הפריימריז במרץ, אם אני לא טועה, מתקיימים בערך עם 2,000 צירים. בשונה לפריימריז שאנחנו רגילים לראות בליכוד עם מאות אלפים, נכון? מאות אלפים. יש לתלו, זה לראש הרשימה ולרכבת הרשימה, כל אחד, כל מפלגה. כרגע גם עדיין אין איזשהו מישהו שקורא תיגר על ניצן הורוביץ. כולם מחכים לראות אם תמר זנדברג תתמודד או לא. כן. יהיה בהחלט מעניין לראות מי יוביל את אותה מפלגת שמאל מובהק כרגע,
לפחות שקוראת לעצמה מפלגת שמאל, בשונה מכל מפלגה אחרת. שמאל חזק, כי במרץ גם לא פוסלים את האפשרות, מכיוון שהם רואים מה שקורה ברשימה המשותפת, הם לא פוסלים אפשרות לבוא גם לעשות וחיבור עם חדש. זאת אומרת, אם הרשימה המשותפת ממש תתפרק לה, אנחנו רואים מה קורה עם רם, ואנחנו רואים מה קורה שם בתוך המפלגה, יכול להיות שחדש ומרץ יחבירו לחדש, יש את הכוח האלקטורלי שלו בשמאל, ואז מרץ לא תצטרך ללכת שווי אחרי חיבורים, שבסוף יחסבו את כל קהל הבוחרים. אתה לא סופק מחדש לי, בסופו של דבר מחדש לי שחדש, ואולי מרץ שוקלות להתחבר. אם כן, לראות מפלגה עם סגן רמטכ"ל לשעבר, ביחד עם אנשים כמו איימן עודה, מהלל שהידים ועופר כסיף, אני חושב שזה יהיה עצוב להרבה מאוד ציונים במדינת ישראל. מאוד. אז באמת בואו נעבור לצד הימני של המפה. היום אביגדור ליברמן אומר, חד משמעית, אנחנו לא פוסלים את מרץ, את החרדים, את נתניהו ואת הערבים, אנחנו כן פוסלים. ליברמן לא פוסל אף אחד חוץ מאת נתניהו. הוא יעשה כל דבר... אבל הוא מתעקש. הוא מתעקש שהוא פוסל כרגע את החרדים. הוא אומר, לא יקום ולא יהיה, אני איתם לא יושב, וגם עם הערבים. אז באמת אתה חושב שהפרסונה נון גרנטה שלו זה דווקא נתניהו בלבד? א', כן. ב', הוא אמר, אני מוכן לשבת עם החרדים, בתנאים שלי, הרי ליברמן, מי כמו הוא יודע, הרי כמה חיבורים כבר היה לו עם החרדים, זה היה בראשות עיריית ירושלים, זה היה בשנים שהם היו כל כך בקשרים, כל כך קרובים, ליברמן ונציגי המפלגות החרדיות, פתאום בשנים האחרונות קרה משהו. ופתאום ליברמן אומר, אני מוכן לשבת איתם בתנאים שלי, שכמובן דובר על נישואים אזרחיים, על תחבורה ציבורית בשבת, על דברים שכמובן החרדים לא יהיו מוכנים לשמוע על זה. ליברמן מבחינתו אומר, אני האדם בעל הניסיון יותר מכל המועמדים ללכת לראשות הממשלה. אני המועמד המתאים להיות ראש ממשלה, והכל תלוי בסופו של דבר לראות איך כל אחד יגיע לישורת האחרונה. ליברמן יש לציין, במפלגה שלו מאוחדים, מפלגה של איש אחד, אין שם כל מה שאנחנו רואים במפלגות אחרות. הוא מגיע, אפשר לציין גם את חבר הכנסת עודד פורר, שמאוד מאוד בלט בכנסת האחרונה, ויהיה מאוד מאוד מעניין. כן, ואם באמת ככה כמה מילים על מי שכרגע מנסה לאתגר את בנימין נתניהו ואת מפלגת הליכוד מימין, גם גדעון סער וגם נפתלי בנט. סער אומר חד משמעית, אני עם נתניהו לא יושב, בעוד ימין, למשל אתמול חבר כנסת שנחשב מאוד מקורב לנפתלי בנט, אומר חד משמעית, ממש לא פוסלים את נתניהו. תשמע, קודם כל אני רוצה להתייחס לזה כמה מילים על נתניהו. אנחנו כולם מדברים עם כל המפלגות ואף אחד לא מדבר על נתניהו. מאוד מאוד מעניין לראות את נתניהו, שבכל הימים האלה של קרייססים ושל חיבורים ושכל ההכנה של מערכת הבחירות הזו, הוא בכלל לא מתעסק בפוליטיקה. הוא מתעסק במה שבאמת חשוב להביא את החיסונים, הוא מתעסק בעבודה, הוא אומר לכולם, מראה בעצם את המצג שאומר, אני לא כמו כל הפוליטיקאים שכל היום מחפשים חיבורים כדי להפיל אותי, אני מתרכז בלשרת מדינת ישראל. נתניהו, כמו נתניהו וכמו שאנחנו מכירים, בדרך כלל מצטרף למערכות הבחירות האלה בישורת, דווקא האחרונה, חודש, חודש וחצי לפני, ואז שולף את כל השפנים שיש לו. לגבי מה שקורה בימינה, בימינה אומרים, אנחנו, מבחינתנו, הם עשו איזו פרפרזה לגדעון סער, הם אמרו, אנחנו, אם תבחרו בנו, לא תשמעו בארבע שנים הקרובות, כן ביבי, לא ביבי. אוקיי? כן. תקבלו את מי שבעצם בא ולעבוד בשבילכם. אם אתם רוצים לשמוע עוד פעם ולהגיע לאותו סיחור שכן ביבי לא ביבי, תצביעו למפלגות אחרות, כמו למשל גדעון סער, ותקווה חדשה שאמר, מי שרוצה לראות נתניהו, שלא יצביע עבורי, אבל אתה יודע, אם גנץ בסוף יצטרף, אנחנו היום כבר לוקחים את הכל בערבון מוגבל, פוליטיקאים עצירים הצרות, ואחרי זה אנחנו יודעים שגם יכולות להיות הפתעות. כן, אז באמת נתניהו לוקח אותנו להחלטה יחסית... אני לא יודע אם דרמטית, אבל בהחלט משמעותית, שהיום בית המשפט המחוזי מורה אל הפרקליטות, למעשה להעביר את החומרים ואת ההוראות של היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, בנוגע לחקירות נתניהו. ואנחנו רוצים כעת לצרף אלינו את הפרשן את הפרשן, כמובן, המשפטי של ערוץ 20, עורך הדין יוסי פוקס, לילה טוב. שומעים אותי? כן, כן, שומעים מצוין, אני בטוח שגם תכף נראה אותך, או שאתה על קו הטלפון, בסדר גמור. יוסי, אז בוא באמת ככה נסביר לצופים כמה משמעותי מה שקרה היום. בוא נאמר, בהחלט מדובר בהחלטה משמעותית. עוד לא הייתי מגדיר אותה דרמטית, את זה אני אותיר לבקשה שהוגשה ביום ראשון. לבטל את כתבי האישום בשל העובדה שהאישורים ניתנו רק בעל פה. מכל מקום, החשיבות של ההחלטה והיום היא בעצם ביצירת קו פרשת מים. כעת ברגע שצריך להציג את אותם אישורים
של פתיחה בחקירה פלילית בכל התיקים, בעצם הפרקליטות לא יכולה יותר לשחק עם התאריכים כפי שהיא עשתה עד עכשיו, ומאותו קו פרשת מים, ולמפרע, כל תוצרי החקירה שבעצם הושגו לפני מועד אותם אישורים, הם ייפסלו. עכשיו, אנחנו מדברים פה על תוצרי חקירה משמעותיים מאוד, על חקירות של עדי מדינה, על הקלטות סלולריות של עדים הכי מוכרים בתיק. וזו המשמעות האמיתית של ההחלטה היום. אי אפשר יותר במשך שנה, הפרקליטות מסתתרת, מתחמקת, אומרת, הייתה הודעה כזאת, הייתה אישור בעל פה כזה, וכולי, הסיפור הזה בעצם נגמר, וכפי שאמרתי, הפרקליטות, המציאות תופחת על פניה פעם אחר פעם בתיק הזה. כן. אני רוצה דווקא לחדד את הנקודה שיוסי דווקא פתח איתה. הרי הבקשה של יום ראשון האחרונה, הבקשה שאגב בעיניי די דרמטית, הרי בעצם פרקליטי נתניהו באו וביקשו בקשה בעצם לבטל את כתב האישום בתיקי 1000, 2000 ו-4000 מסעיף משפטי ארדקור, בעצם על פי חוק יסוד, סעיף הממשלה, בחוק יסוד הממשלה סעיף 17, שאומר הם צריכים לבטל את כל הכתבי אישום כי היועץ מנדלבליט לא נתן אישור בכתב לפתיחה בחקירות האלה. פשוט פתח בחקירות בלי לתעד, לא הייתה תכתובת, לא הודיע על כך שהוא יוצא לחקירות האלה, ופשוט בחוק יסוד הממשלה סעיף 17 פרקליטי נתניהו דורשים לבטל את כתבי האישום האלה. נקודה נוספת, המדינה לא השיבה על כך. אוקיי, ואומרת שגם לא מתכוונת להשיב על זה, שבעצם היא תשיב אך ורק לבית המשפט, ובאמת יהיה מעניין לראות את ההתייחסות לזה. כן, אז באמת מעניין לראות את ההתייחסות לזה. כן, מילה אחת על העניין הזה. כן. כן, מילה אחת על העניין הזה, בהחלט אותה בקשה, היא בהחלט בקשה דרמטית. אגב, היא לא מופרכת, דהיינו, צריך להבין שעל הרבה פחות מחוק יסוד, הנחיות של היועץ המשפטי לממשלה, חוקים רגילים, קיימת חובה להעביר כל דבר בכתב מהטעם הפשוט, אם מישהו רוצה אפילו לאתגר בבגץ, לאתגר בבגץ את אותן החלטות. איך הוא יעשה את זה עם ההחלטות הן בעל פה? זה ברור שהן צריכות להינתן בכתב. ולכן בהחלט בקשה מבוססת היטב. אני אומר בזהירות שאני לא מהמר על כך שבית המשפט יענה לבקשה הזאת במלואה, כי מדובר ברעידת אדמה גדולה מדי, ובית המשפט גם חי פה, איך אומרים, הוא לא חי בפועה. מה שכן, אני חושב שהתוצאה תהיה פסילת מאות תוצרי חקירה שהתקבלו לפני אותם אישורים, ואני חושב שזה עשוי לפרק לפחות את תיק 2004. כן, ללא ספק. אז אפשר למעשה לפחות להגיד שכנראה יש איזושהי הסתעפות בתיקי נתניהו, שלא נאמר קריסה באישומים נגדו? כן, אני הייתי אומר שכשאנחנו, האמת שבערוץ 20 אנחנו מלווים את הדבר הזה מתחילתו, אמרנו וחזרנו ואמרנו שמדובר בתיקים תפורים. צריך להבין, זה לא הייתה אמירה פוליטית. התיקים הללו הם ממש יצורי כליים, עבירות תקדימיות, עדים שנסחטו, וגם שמו שלושה אישומים בכתב אישום אחד, ככה אחד מגבה על השני, כפי שראינו למשל בהחלטה של בית המשפט להורות על תיקון עשרות סעיפים בתיק 4000. אם התיק הזה היה מוגש כתב אישום באופן נפרד, כתב האישום ההוא היה מתבטל כבר, ולכן אני חושב שבפרקליטות לא האמינו שכבר בשלב הטיעונים המקדמיים הם יחטפו כזו מכה מבית המשפט, ולדעתי הם יחטפו מכות נוספות בזמן הקרוב. טוב, בהחלט אמירה מעניינת, יוסי פוקס. האם אותם, הפרקליטות למעשה תחטוף מכות, כמובן, במרכאות. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה ששוחחת איתנו, כן. ולילה טוב. כן, אז אביב, אני רוצה לחזור אליך, באמת. יש תחושה שכנראה מישהו היה קצת נמהר עם הגשת כתבי אישום, שככל הנראה יש איתם לא מעט ליקויים. יהיה מאוד מאוד מעניין לראות את התכתובות הפנימיות שיציג היועמ"ש מנדלבליט, ועוד כל מיני הודעות והתייחסות שלו לפתיחת תיקים האלה, ויכול להיות שמשם, אוקיי, משם אנחנו נראה הרבה מאוד דברים שידליקו נורות אדומות, ואפילו יגרמו אפילו לסגירת חלק מהתיקים, לא כולם. כן, האמת שאם בסופו של דבר התיקים של נתניהו ייסגרו, אני חושב
שרעידת אדמה המשפטית שתהיה במדינת ישראל תהיה מאוד משמעותית, כי בסופו של דבר, אם לאחר 17 תיקים שנפתחו ונסגרו כנגד ראש הממשלה, השלושה שכן צריכו להגיש נגדו כתב אישום, יסגרו בלא כלום, אני בטוח שמישהו יצטרך לתת על זה את הדין, תרתי משמע. חד פסקת, צריך להתייחס לתיקים, בעיקר לתיקים 2000 ו-4000. שם צפויות לנו הפתעות וזה יהיה מאוד מעניין. כן, אגב, למה מישהו שרבב את 3,000 ככה, כתיק שאגב נתניהו מעולם לא נחקר בו, זה כמובן נקודה מעניינת. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה, אנחנו מחכים לכם כאן בחדשות הלילה, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עם הנושא הבא. היום התקיימה עצרת הממלכתית לרגל עשור לאסון הכרמל. אביב, האסון הזה מלבד שהוא באמת אסון מצער, הוא גם פוגש אותך ברמה האישית. עשור לאסון הכרמל, אותי הוא מלווה כל יום, כל דקה, כל שעה, ואת משפחתי כמובן. אנחנו איבדנו שני בני משפחה באסון הכרמל, גם את דודי הנהג דוד נבון זכרו לברכה, וגם את גיסה של דודתי הרב אוריאל מלכה זכרו לברכה. תשמע, אין לתאר את האסון הזה, זה היה אסון שפשוט, אני חושב שהוא היה אחד האסונות, אם לא הכי גדול, מאז קום המדינה. ואתה יודע, אני זוכר ככה, אתה יודע, עכשיו זה 10 שנים, ובסוף זה גם מוכר כאירוע של פעולות איבה, כי בסוף זה התחיל מאיזה שהם דלקות מסוימות. ואתה יודע, הלקח אולי שאנחנו גם צריכים לזכור, אנחנו זוכרים את הימים הראשונים שהתחילו להגיע תגבורות והתחילו להגיע סופר-טנקר, סופר-טנקר שהגיע וכל המטוסים האחרים, אנחנו צריכים תמיד לא להיות יהירים ולא לזלזל ותמיד להיות עם יד על הדופק, ואולי כן, להתכונן ולהבין שגם מי שרוצה לפגוע בנו, זה לא אמור להיות לא בתת מקלרק או ברימון או בטיל, זה גם יכול להיות במשהו שצריך לחשוב מחוץ לקופסה ולהתכונן לדברים האלה, כמו אסון מהסוג הזה, כמו אסון הכרמל. כן, בסופו של דבר גם לימים, אם אני אותו לפני 3 או 4 שנים, באמת היה מי שביצע שריפות המוניות גם בצפון ארצנו, אני חושב שגם האסון המצער הזה וגם כמובן ההצתות שהיו לפני מספר שנים, חיזקו את כל מערך הכבאות, לרבות מערך הכבאות האווירי, ואם אפשר להגיד שבאמת מהאסונות גם לפעמים צומחים דברים חיוביים, אז כמובן שכל מה שקשור לאסון הכרמל הביא איתו גם היערכות טובה יותר, ושלא נדע כמובן אסונות יותר. רוצה לעבור איתך גם לנושא הבא. היום הלכה לעולמה, הצלמת המיתולוגית של ההתיישבות ביהודה ושומרון, מרים צחי, זכרה לברכה, בגיל צעיר. מרים צחי, זכרה לברכה, שבאמת נפטרה היום ממחלה קשה, היא הייתה הרבה יותר מצלמת. מרים צחי, היא בעצם המחישה וסיפרה לכל העולם, פשוט ממש, זה הייתה השליחות שלה, לספר ולהעביר דרך העדשה, למשל את גירוש גוש קטיף ואת האנשים שנעקרו מבתיהם. זו הייתה עבורה שליחות, והיא כל הזמן אמרה שהיא רואה בתפקידה כשליחה, שבה היא מציגה את החיים ביהודה ושומרון בהתיישבות, כפי שהם, מתוך אהבה, ולא מה שאולי תמיד אנחנו שומעים במקומות אחרים. בהחלט היא זכרה ברוך, הייתה אישה מאוד מיוחדת, והייתה הרבה יותר מצלמת. בסופו של דבר, גם כמובן קולגה למקצוע, וספדו לה רבים וטובים היום, גם במערכת הפוליטית וגם כמובן מעולם העיתונות. אישה יקרה, יהי זכרה ברוך, חשוב להגיד. ואני ממליץ גם לצופים שלנו, אני היום ככה לקראת השידור גם צפיתי קצת בתמונות שלה. ואם נקיש אותה בגוגל וניכנס לתמונות שלה, תראו תמונות מדהימות מיוחדות מיהודה ושומרון, בהתיישבות שם, עם בעלי חיים, עם דברים שאולי לא מראים לנו בתקשורת, את כמה החיים שם והאהבה שם גדולים מכל דבר אחר. ובאמת מסוג האנשים שבאמת לקחו את המקצוע ושילבו בו ערכים. ממש. מרגש ועצוב כאחד, וככה באמת לסיום, אביב, מה מצפה לנו מחר? ככה ננסה לחזות את היום של מחר. כן, אז קודם כל מחר בפוליטי אנחנו מבינים שגבי אשכנזי מחר הולך לשאת את דברו. חלק מדברים על פסק זמן פוליטי, חלק מדברים על פרישה בכלל מהחיים הפוליטיים, וזה גם יהיה עוד איזשהו מסמר בארון הקבורה, אולי לא הסופי, אבל שכחול לבן שמתבררת בתוך פחות משנה,
כפשוט טרגדיה פוליטית הכי גדולה שהייתה כאן מקום המדינה. היה כאן שנתיים שהם קיבלו מעל 3.5 מיליון פתקים, שזה משהו היסטרי שעוד לא היה כאן, משהו באמת מדהים, ואנחנו רואים שהכל שם באמת מתפרק. וגבי אשכנזי, שהגיע בעצם בשביל לחבר, בשביל ליצור חיבורים ולהגיע ולבנות אלטרנטיבה נגד נתניהו, מוצא את עצמו גם בחוץ, מחוץ לחיים הפוליטיים, מבין שהוא לא יוכל להשפיע כפי שציפה וחשב, ואולי הוא יצטרך לפרט גם מהאודי. כן. מהאודי של... אולי זה באמת חשיפה ופרסום כן. של בועז גולן. חשיפה ופרסום של בועז גולן. כאנצלנו בערוץ 20, וכמובן חדשות 04-04. ואגב, אני יכול לאמת את זה דווקא כמי שעבד במשרד החוץ, שבאמת הרכבים האלה, אתה יודע, הייתי מגיע, אומר, וואי, הרכבים האלה, איזה פילים מרשימים פשוט אף פעם לא זזו, וששמעתי... בתקופתך, השר נסע על איזה רכב? ישראל כץ נסע ברכב שלו תמיד, בג'יפ המובטח של שר החוץ, אבל הרכבים האלה, פשוט הם היו כאילו משהו שאי אפשר להתקרב אליו, זה היה כאילו... דבר שהיה ידוע שאף אחד לא יכול לנסוע עליו, ומאוד הופתעתי אתמול ששמעתי בחשיפה של בועז גולן, כן. שהשר בחר לנסוע ברכב הזה, שאגב, צריך גם הדרכה מיוחדת כדי לנסוע ברכב הזה, זה לא עוד רכב אוקיי שהוא ממוגן ב3 מיליון שקלים. יש באמת הדרכה ושיעורים איך לנסוע ברכב הזה, מאוד מפתיע, לא אחראי מצד הרמטכ"ל לשעבר. כן, האמת אותי ברמה אישית קצת הפתיע, לא חשבתי שבאמת השר אשכנזי הוא מסוג האנשים שדווקא יבקשו או יתעקשו לנסוע לרכב יוקרה, בהחלט סוגיה מעניינת. אתה יודע, שזה נוגע לצד אחד, כולם מדברים על זה שבעצם צד אחד הוא יותר רהבתני או נהנתן, אבל בסוף אנחנו שומעים גם על גבי אשכנזי עם הרכבים, אנחנו שומעים היום על העוזרת הפרלמנטרית של מרב מיכאלי, שטובעת אותה על ענייני העסקה, ושפשוט, איך היא אמרה, הרגשתי כמו אישה עמוקה. אז אני אומר שזה, כנראה, שזה קורה בצד השני של המפה, אז... כן, אגב, חשוב לציין שכל מה שקשור לחברת הכנסת מרב מיכאלי, היא מכחישה מכל וכל את הטענות נגדה, אבל ללא ספק אנחנו נאחל לצדק, צדק משפטי, גם ימין וגם משמאל, בצורה אובייקטיבית ושווה לכולם. אביב איתך, תודה רבה שהיית איתנו הערב. ולכם הצופים, תודה רבה שצפיתם בנו. שיהיה לילה טוב ושקט.